שבט אורן, 2013. מקום ראשון לבד. השנה זה שלנו. רון זילברברג. עלה וייס. יובל רז. חביב. וזי? מה וזי? מר לוי. דניאל. ירים שוב שואפת, יובל לא מבין, בן מתלונן שבחיים לא מסיימים, דן מקטן, וואלף מסורים, בבריכה של נום, כולם משתילים. יש עוד יום עבודה, אני בא מוכן, יש כובע נעליים ותמורות השעה, יובל רק משתמטת, מאיה מתלבטת, סיימון מאיים על אורי המסכן. השנה תורן גבר, כן זה נכון, איתו ניקח את הראשון, רב קופץ ושר, פנין מצטרף ישר, והופ, עוד יום עבודה נגמר. כולם עולים לגובה, מקום ראשון לבד. תשימי את הכובע, סבבה נשמה. כאן מכוונים כדי לפגוע, כולם קופטים עכשיו. תורן פה כדי לשמוע, מקום ראשון לבד. כולם עולים לגובה, מקום ראשון לבד. תשימי את הכובע, סבבה כאן נשמה. מכוונים כדי לפגוע, כולם קופטים עכשיו. תורן פה כדי לשמוע. מקום ראשון לבד. 3 ימים לחלוץ, הסיסטים לא מוכנים, החניכים כבר כאן, קצת בגובה ישנים. איריס, קאנו, המורני סורים, עם האייבי, נון, רק אוכלים ונהנים. אורי שטרנברג שולט ברחבה בזמן אמת, בחלוץ מת, רון זילברברג לוהט, חביב קופט ומשתמט, ג'ובק ואיילה חובט, יובל רז מחמישת מתעמת. עמית בן עופר בסיונת הרח, בר לוי לבושה ותוצאה שקופה. אומר לנו השורה של מקום נשמה, שירה ברדין רומי. כולם עולים לגובה, מקום ראשון לבד. שימי את הכובע, הרשמה בנשמה. כדי לפגוע, כולם קופים עכשיו. כדי לשמוע. מקום ראשון לבד. עולים לגובה, מקום ראשון לבד. בת ים גובה, לפגוע, כולם קופטים עכשיו. קורן פה כדי לשמוע. מקום ראשון לבד.